Ωραία, και την ήλιο τη τεχνίτσα να φτιάξω, ψυγιδά. Αγάπησε η μητσουράκα σου και μας ανοί. Να μ' αλλά, κλεί. Να μη σουντέρε. Μα είμαι τα γη. Να μ' ακάχα τσιλάν την τσάπτα. Να μη σουντέρε την γιούκ. Και μας τσαρίχ. Αγίδι, να το τσάσει η τσρικού εμένη. Πιτάω. Ντάι, να σπίξει η γρή. Ξηρή το αρτάλι. Θεήμ. Και μότι. Κολλάμα αυτό. Ήταν η παρέντα, ήταν η παρμίχα, ήταν η γαμή. Για έι. Ας θέλει να γίνω το δική. Δεν για έλ, Μιχάλ, τα κτανά ήταν, προσλήνα ήταν με ό,τι αντάχαμε. Αβάρ χόντες, βέρχο τσάι, צריכים να חזור לצרפת. וחוזרים לצרפת. חוזרים לצרפת, ומתכונן, רוצה לבוא לארץ. בינתיים הוא חלה, הלך לעולמו, ורוז בשרה, בשרה עם שתי תיומות, ילדות, מאוד קשה. עכשיו יש לנו כשל מסימיק הוא הבן הגדול לא התחתן עד גיל 45 עכשיו הוא אבא ושתי בנות נכון אני שמחה לשמוע ממנו ברכות לראש השנה ומה שומך דודה וזהו הם רחוק אבל אמא שלי שום דבר לא נהנתה אני עזבתי את הארץ בולגריה בת 19, הוא עזב את בולגריה בן 18 וחצי, אז נשארו עם בת אחת שחיתנו אותה, והיא גם כן עלתה לארץ, והם רצו לבוא גם לארץ. כשבאו לארץ זה בדיוק 10 שנים אחרי שאני כבר הייתי בארץ. וחיו על ידי עוד 20 שנה. 20 שנה. מי זה? אמא ואבא שלי. הטוב שראו זה רק פה אצלנו, היות שבאינו להם בית קטן. סבא היה כבר בן 65, אבל עבד ופרנס את עצמו, עד גיל די מיוחר. ושהגיע לגיל 82, נפטר. בלי סבל. שבוע ימים היה חולה, קיבל דלקת ריאות, ויום אחד הוא מבקש מאיתנו, תצאו החוץ, אני לא מרגיש טוב, תקראו לזקן הזה שיש במושב, ואני רוצה לברך את סבא, את איזקו. איזקו, תשגיח עליי סבתא, ואל תוציא אותה מהבית שלה, אלא שתבקר אתכם. הבית לא רחוק, זה כמה מטרים אחד מהשני. וככה הוא נרדם. ואחרי 7 שנים, הסבתא הייתה אומרת, קרלי, את יודעת, קרלי, למה קרלי כל כך? אמא, תחזיקי מעמד, עכשיו יש לנו חתונה, ויעל מתחתנת. בשבוע אחרי שיעל התחתנה, היא אומרת, כל כך שמחתי בחתונה שזכיתי לשמחה, אבל אני לא מרגישה טוב, אני כבר קר לי, ואני כבר אישה זקנה, בת 78. אני עצרתי אותה, ואמרת, חכי, עכשיו מיכל תתחתן, ועוד ילדו ילדים. קר לי, את יודעת, קר לי. בוקר אחד אני קמה, ואני הולכת לבית קטן, אומרת, אמא, קומי כבר, אני הולכת כבר ללולים, ויש שמש בחוץ. היא לא עונה. היא לא עונה, הסבא, חכי, חכי, חכי. אני אלך להיכנס לראות למה היא לא עונה. אז הוא מצא אותה נרדמת. נרדמה במיטה, בלי שום תנועות, שכבה בשקט. נכנסתי. נתתי לה נשיקה, ואחר כך כיסיתי אותה, וקראתי לה שכנה. והשכנה אומרת, אסור כבר לנגוע בה, בא הרופא וקבע,
את המוות שלה, או בערב קברנו אותה. זה משפחה שנגמרה. זהו. תזכרי את זה? אמא שלך יודעת את הסיפור הזה. גמרנו כבר. אין מה! סגירי כבר! לא אספר לה כבר שום דבר. בוא... למה סגרת את הטלוויזיה? פתחי. לא אדבר על אותה לי. לא אספר לה שום דבר. רק אני מתגעגעת. ככה זה, כמו שאמא שלך מתגעגעת לטמי, שהיא כבר רחוק. אבל מה? יבוא זמן שהם יתקרבו. יחיו יחד, יבואו. תגידי שלום לבן. בן, הוא קטן, לא יודע שום דבר מעלינו ולא ראה אותנו. אבל אני מברכת את דנה שתגדל אותו בשקט ושיהיה ילד נחמד, ממושמע, ושאהבו אחד את השני, שלושתם שיחיו יפה יפה. זה הברכה שלי. לרם, לדנה ולבן.